אז מה לורני, מה בא לך להכין היום? שוקולד דובאי. שוקולד דובאי? באמת? לא ציפיתי את זה דווקא. מה זה שוקולד דובאי? בוא תסבירי לי. שוקולד דובאי זה קדאיף עם פיסטוק, ושוקולד זה הדבר הכי טעים שיש. נשמע טוב. יאללה, בואי נכין. אני. בשביל השוקולד דובאי יש לנו כאן חצי קילו, 5 חפיסות של שוקולד חלב, תקנו עילית, תקנו מילקה, תקנו מה שתרצו. רגע, עדיין לא הגענו לזה, חכי, תעיפי את זה מהזה. אבל שיהיה שוקולד חלב. וכמובן, את המחית פיסטוק לעצלנים, בלי לחתוך את הקדאיף, בלי כלום. פשוט מאוד שמים את זה, אתם תראו עוד שנייה. קיצור, יאללה, כל השוקולד הזה הולך להיות מומס עוד כמה דקות. סליחה, חצי מזה הולך להיות מומס, את החצי השני נשמור אותו לאחרי זה. טוב, אחרי שהמסנו את השוקולד, אתם רואים? זה לא לקח הרבה זמן, ממש לא הרבה זמן. כן. המסנו את השוקולד, אני ולורן נעשה כאן תחרות. מי ימלא את זה? אנחנו לוקחים כף, ממלאים תבנית סיליקון של הקאפקקס. אתם רואים את זה? עכשיו אתם לא רואים אותנו, אבל סבבה. שמים את זה פה, ופשוט מאוד לוקחים כף, שמים. אחרי זה נראה לכם מה לעשות. אחרי שאנחנו פשוט שמנו את הכל, פשוט דופקים ככה כמה פעמים. בלי עצבים, בלי עצבים, בלי עצבים. אתמול הוצאנו את העצבים, עכשיו לא. זה של אורני יצא לו יותר הרבה משום מה. נכון, כי אני פינקתי. נועם, מה אתה עושה, נועם? מה? מה? אתה מחכה לשוקולד, אה? עוד מעט אני אביא לך את השוקולד, בסדר חיים שלי? עכשיו אחרי ששמנו את זה בתבנית, נשים את זה 15 דקות במקפיא. רבע שעה. 15 דקות קוראים לזה. בסדר, רבע שעה. בסדר. אל תהי לי סנובית, יאללה. בזמן שאנחנו מחכים, ניתן לכם את נועם, שיעשה לכם טיפה חור בראש. נועם, תן בראש. לא. אחרי רבע שעה זה נראה בצורה כזאת, הכל קפוא, הכל מצוין. אנחנו נשים לבינתיים את הפיסטוקים בצורה כזאת. לוקחים את הפיסטוק, מניחים, כפית. לא צריך יותר מדי. אפילו כפית וחצי אפשר. לא, ככה מספיק. לא מספיק. לא מספיק? לא מספיק. בסדר. לוקחים. לא צריך יותר מדי לסדר את זה, פשוט אפשר ליישר את זה למי שרוצה. וככה. אחרי שמרחנו את כל הפיסטוקים מעל השוקולד הקפוא, חשוב שיהיה קפוא. אם זה לא קפוא, זה סתם יעשה לכם סבטוחה, תאמינו לי, אתם לא רוצים את זה. זה של אורני, זה שלי. שלי יותר יפה, תגידו לו. לא, שלי יותר יפה. שלי! אל תבלבל את המוח, אוקיי? ועכשיו הדבר האחרון, וזה החלק הכי קל, זהו זה. לוקחים את השוקולד, החלק השני של השוקולד, וממיסים אותו. עכשיו אני רוצה לעשות את זה כמו אלה שעושים עם הזה. בואו נראה אם זה יצליח לי. לא, רגע. לא, אולי הפעם, רגע. טוב, אני גרוע בעריכה, אבל לא משנה. נניח שזה עשה ככה, בסדר? זה השוקולד המומס, אנחנו נשים אותו על זה, וזהו, סיימנו, זה כל העבודה. וככה זה נראה אחרי זה, זה הולך להקפאה של כמה דקות, ואני אראה לכם אחרי זה איך נראה הדבר הזה, ואני אומר לכם את זה ככה, כמה שאני שונא טרנדים, זה יצא טעים, אבל זה לא שווה 50 שקל. לא שווה 50 שקל, אבל זה כן טעים בצורה מטורפת, ואתם תהנו מזה. עוד שניה נראה לכם איך זה יצא. שלי יצא יותר יפה. לכי שתפי כלים.